נוהג שבעולם, כשאנחנו שומעים את המילה גיבור, אנחנו ישר תופסים בראש שלנו איזה אדם ענק, שרירים, שוק הימין, חזה התנופה, יש לו ריבועים של ורד דגלית בבטן, יש לו בגב משולשים, בקיצור, סוס, קוראים לזה בלשון החבר'ה, סוס, לא בגבורת הסוס יחפץ, זה גיבור, גדול, חזק, שיכול להקות, להרביץ. זו ממש לא ההגדרה. כשאנחנו רוצים לקחת הגדרה, לבדוק אותה, מה היא, אנחנו מסתכלים על דברי חז"ל, שכל דבריהם כגחלי אש. כל מילה של חז"ל זה מדויק. איזה הוא גיבור הכובש את יצרו. כן? הגיבור האמיתי הוא הכובש את יצרו. הוא מושל ברוחו מלוכד עיר. אדם שמושל ברוח שלו יותר חזק, יותר גיבור מאחד של אחד עיר שלמה. לשלוט על האחרים ולנצח אותם, אז אתה חזק. אוקיי, אז מה זה אומר? בגלל שהוא חלש, אז עשה אותך חזק. יבוא מחר אחד יותר חזק ממך, ואתה נמצא את החלש. זה לא גבורה. אתם יודעים מה היא הגבורה? לנצח את עצמך. כמה שזה נשמע מוזר. אבל בוא נראה אותך במלחמה הפנימית שלך מנצח. בואו ניקח דוגמה. יש גמרא במסכת סוכה. הגמרא אומרת שלעתיד לבוא שוחטו הקדוש ברוך הוא ליצר הרע. וגם הצדיקים בוכים וגם הרשעים בוכים. הללו בוכים והללו בוכים. נראה לוקחת את זה מפסוק, והביטו אלי אשר דקרו, ואבל עליו כאבל על היחיד, ואבל עליו כאבל על הבכור. בקיצור, כולם יהיו בהלוויה הזאת. מרץ, מפאי, מפם, שינוי, בינוי, פינוי, מי שאתה רוצה, כולם יהיו בהלוויה. חרדים, חילונים, וכולם בוכים. מי מת? כולם שואלים, מי מת? מי זה האיש הזה שכולם כל כך אהבו אותו? יצר הרע. אומרת, מה אם הוא מת? צריכים לרקוד, להביא טופים, להביא להקה. בחס מוזה, מת! אומרת הגמרא, שניהם בוכים, צדיקים בוכים ורשעים בוכים. למה? אומרת הגמרא, צדיקים בוכים שאומרים, וואי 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 וואי, איך כבשנו הר גבוה כזה, בוכים משמחה, איך הצלחנו לקבל כשזה יצר הרע גדול? והרשעים בוכים, למה הם בוכים, איך לא כבשנו חוט שערה כזה? כזה יצר הרע קטן, איך לא כבשנו אותו? כולם שואלים, רגע, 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 מה הולך פה? רגע, עץ הרע הוא הר גבוה או שהוא חוץ שערה? מה זה, פטה מורגנה? לרשעים נראה חוץ שערה ולצדיקים נראה הר גבוה? מה היי היי, מה הולך כאן? אלא באמת, רבותיי, התשובה היא פשוטה. צדיקים שהם לפני מעשה זה הר גבוה. רשעים שהם אחרי מעשה זה חוץ שערה. ואני אסביר. במשל, על אדם אחד הלך בתל אביב. שההורי היום הוא רעב מת, נפשו ברעת התעטף. ברעב התעטף. כל הבטן שלו מתהפכת. הוא רעב. אתם יודעים שאתה רעב, זה עוד איכשהו. אבל אם אתה רעב ואתה הולך ברחוב, אתה מריח עכשיו, עלה עשן באפו ויש בפיו תאכל גחלים בערו ממנו. יו, שוארמה! וואו, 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 שיפודים, סיחים, קבב. אתה הולך בעקבות הריח, וזה שואב אותך עד לחלוט. ואתה רואה למעלה חופשי, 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 חופשי. רק תוכל. אכול כפי יכולתך. ישר מה המחשבה הראשונה? אח שלי, אני נכנס, קופץ ראש. לא מעניין אותי מה יהיה. אני הולך עכשיו לדפוק פה לאפות, לא רואה בעיניים. אבל מחשבה שנייה אומרת לו, כשר, לא כשר, מה? נבדוק. כתוב כשר. כתוב כשר. בעיה לכתוב כשר? לא בעיה. רגע, השגחה של מי? זה משנה, תוכן, מה אתה גנוב, אתה רעב. זה פיקוח נפש. זה דאורייתא. פיקוח נפש אחרי כל התורה כולה. אבל מחשבה שנייה, יצר רע בא, אומר, יצר הטוב, אומר לו, אח שלי, אתה יודע שזה יצר רע. אל תשמע לו. תבדוק אם זה כשר מספיק או לא. תתאפק. הוא שואל אותו, הוא אומר לו, עליי, אחי, עליי, מה עליך?
עליי כאשר תוכל עליי, אחריותי. מה זה אחריותך? מה זה פה הגשקושים האלה? מי המשגיע? אני! אתה המשגיע? אפשר לאכול או אי אפשר לאכול? ודאי שלא. בואו ניקח שתי תסריטים. אחד, כבר אכל. לא התגבר על היצר הרע, תפסת את הלאפה, עשה מטען צינור, והשתבח שמו לעד, ירד עליו, עם כל המצוות הכלולות בה. אז תפסת פיתה וקרע אותה. הלך מפיתה לפיתה, ברוך השם, ינחו מחיל אל חיל, מאכילה קטנה לאכילה גדולה, כמו שכתוב בהלכה, נגרר, אכל, שבע ודשן. שני. השני נכנס, התפתה, הריח הרג אותו, אבל בסופו של דבר אמר, אין מצב. אני שמעתי שיעור, ואני יודע שזה חמור מאוד מאכלות אסורות, ומה כותב בעל התניא, שזה מהקליפות האלה, האסורות, הקשורות, וזה לא יוצא מליבו של האדם. לא אוכל! בואו ניקח את שני האנשים האלה, רבותיי. זה עלה לאוטובוס, וזה עלה לאוטובוס. זה שאכל, מה אומר לעצמו עכשיו כל הדרך? זה מטומטם אני. שמה אכלתי? מה יש בארבע? מה יש בזה? חרדה. אחרי שאתה אוכל זה כבר, אתם יודעים, זה כבר לא. זה שלא אכל, מה מרגיש באוטובוס? אני לא יודע איך התגברתי על זה, אתה יודע איזה שוער מה היה שם? תורף. אללה, איזה בשר, אני אומר לך, יצא לי עיניי. לא יודע איך התגברתי, אתה יודע, על הצ'יפס יש אור בצבע אדום. זה בכלל נראה כאילו זה הגיע מהירח. איך התגברתי על הצ'יפס? והיה שם רמבה, והיה שם את הסלטים שאני אוהב. תגידו לי רבותיי, מי צודק? זה או זה? זה אומר איך התגברתי, וזה אומר איך לא התגברתי. זה הר גבוה וזה חוץ הערה. זה לפני מעשה, זה אחרי מעשה. אחרי מעשה אתה רואה שזה חרת. וצרסת במלך את המוח, אחרי שאכלת. זה כל הרעש. וזה שלא אכל, עדיין רואה את השוער מול העיניים והוא עדיין רעב. אבל לא איך התגברתי, אז אני לא מאמין. יצר רע הוא הר גבוה, חוץ הערה, תלוי למי. מי שלפני מעשה, הרשעים הם לפני, הם אחרי מעשה. הם רואים אותו חוץ הערה, אחר, איך לא התגברתי עליו. הצדיק לא נגע. וואו, איך התגברתי? איזה הוא גיבור הכובש את יצרו, רבותיי, דעו לכם. אתם יודעים מה זה לכעוס? לא, אני לא מאמין שאתם כועסים, פה כולם צדיקים. אני לא יודע איך כועסים, נכון? אתם יודעים מה זה לכעוס? אדם שמתרגז, הרי הוא מאבד את הצפון שלו. חז"ל אומרים, לא תרווה ולא תחטא, לא תרתח ולא תחטא. לא תרווה, אל תשתכר ולא תחטא, לא תרתח ולא תחטא, אל תכעס ולא תחטא. מי שכועס או מי ששיקור, הם אותו דבר. השיקור לא יודע מה הוא עושה, והמשוגע, וזה נהיה כמו משוגע, וגם הכועס נהיה כמו משוגע. הוא לא רואה באותו רגע כלום. לשלוט ברוח, לא לכעוס, זה חתיכת עוצמה. זה כוח. אתם יודעים מה זה לא לכעוס? או לא להתנקם במישהו שעשה לך רעה. או לגמול טוב עם מישהו שפעם ביקשת ממנו והוא יפנה לך את הגב. אתם יודעים כמה כוח צריך להיות לאדם כזה? זה לא יתואר. אדם שעכשיו יש תאווה בפניו של אישה, של אוכל, של דברים אסורים. אתם יודעים כמה כוח צריך להיות לאדם כדי להשתלט על דבר כזה? ואם הוא ישתלט, הוא גיבור אמיתי. אז זהו הגיבור האמיתי, ידידיי. תראו לכם, מי שמתגבר על מישהו אחר, משתלט על חברה, משתלט... בסדר, אח שלי, זה לא זה. בוא נראה אותך שליט על עצמך. מלך, מלכות, שליטה, מלך ראשי תיבות מוח, לב, כבד. שליטה עצמית. אני יכול לשלוט על עצמי, לפני שאני מנסה לשלוט על כל העולם, על עצמי אני שולט. על המחשבה שלי, מחשבות מתרוצצות. יהודי בן תורה צריך לשלוט על המחשבה שלו. יהודי בכלל, מה זה בן תורה? בבן תורה מלמדים אותו איך עושים את זה. אבל אדם צריך לשלוט על המחשבה. לא לתת למחשבה להשתולל ולחשוב מחשבות אסורות. כל מיני עבירות כאלה ואחרות. לשלוט על הדיבור. לא להוציא מהפה מילים שאסור להוציא. בר מינן הגמרא אומרת, כל המנבל פיו, אנשים מדברים דברי נבלה. ניבול פה. מדברים דברים שהם לא צנועים. אתם יודעים מה זה? חז"ל אומרים, כל המנבל פיו, מעמיקים לו גיהנם. זאת אומרת, לא מספיק כמה שהגיהנום העמוקה, מביאים בוב קט, חופרים בשבילו במיוחד יותר עמוק. מה זה?
למה אתה מנבל את הפה שלך? וככה הגמרא אומרת. וככה הגמרא אומרת. הכל יודעים קלה למה נכנסת לחופה. אלא שכל המנבל פיו מעמיקים לו גיהנם. זאת אומרת רבותיי, ש... לשלוט על עצמי, אתם יודעים, אנשים מתעצבנים זורקים כללה. למה אתה מקלל? למה ליבלת את פיך? למה אתה מנבל את הפה? למה אתה מקלל בכלל? גם אם לא ניבל את פי ויחל לחבר שלו יחול שהשם יעזור לנו, שיקרה לו כך וכך, צריך לדעת שכל כללה, הגמרא מביאה על דוד המלך, כל מה שהוא קלל את יואב בן צוריה קרה לו בעצמו. כללה שאדם מקלל אחרים, קודם כל זה חל עליו. צריך לדעת, זה חמור מאוד, אנשים לא מבינים מה זה הבדיחה הזאת, היא כללה, זה לא בדיחה בכלל. זה חתיכת קטע. דוד המלך קילל את יואב, מחזיק בפלך, אומר, כל מה שהוא קילל חזר על זרעו של דוד קודם כל. מה זה, ודוד היה לו סיבה לקלל את יואב. הוא כעס עליו. הוא עשה דברים לא טובים. אבל למה אתה מקלל? רבותיי, כללה לא טוב. כללה לא טוב. בין אם זה כללה סתם לכלוך, בר מינה ניבול פה, זה נורא ואיום, או בין אם זה איחול כזה או אחר, לא טוב. למה אתה מקלל? יהודי אתה מקלל? לא, לא מקללים, ידידי. אבל אני לא יכול! או, פה גילית, שאתה חלש לוש. תגיד בו, בוא תראה את הכוחות שלך. למה בגמרת הסוס יחפת, זו משוקע איש ירצה, איש רשרים, זה חרטה, מה זה זה? זה יישאר לך בגיל 80? ראית פעם שאתה כן, שרירים 90 עם שרירים? זה לא יישאר. שליטת הרוח תישאר לך גם בגיל 100, גם בגיל 120. אתה תישאר שליט על הרוח. אתה תישאר אדם שכולם יקנו בך וכולם ייהנו ממך עצה ותושייה. למה אתה האדם השולט על רוחו. אני מסוגל לשלוט על מחשבה, לשלוט על דיבור. אין דבר כזה, אנשים אומרים, נפלט לי. מה זה נפלט לי? מה זה נפלט לי? פעם הייתי, שהייתי ילד, הרב בבית ספר שלנו אמר ככה, הוא שמע ילד אחד שאמר איזה מילה לא נקייה, מילה לא יפה. איך אתה אומר דבר כזה? אמר לו הרב, מה אתה תוצא את המילה כזאת של רחוב פה בתור בית ספר? מה קרה לך? הרב נפלט לי! אומר לו הרב, מה שאמרת עכשיו עוד יותר חמור, מה זה נפלט לי? אומר, תראה, אם יש לי בתוך האקדח קליה, יכול להיפלט כדור? כן. אם האקדח ריק, יכול להיפלט כדור? לא. אם נפלט לך, סימן שבתוכך היה הזבל הזה. מאיפה הגיע לך הזבל הזה לתוך הבטן? זה השאלה. איך נפלט לך משהו ש... איך היה בתוכך כזה דבר בכלל? זו הקושייה הגדולה. למה צריך להיות לתוך... לאדם לקסיקון כזה, לא נקי, כזה, בר מינן? למה אתה צריך לדבר בצורה כזאת? למה אפשר לדבר בצורה נקייה, יפה? בני אדם אנחנו לא בעלי חיים? אלימות. ושורבי הסדום... הלו... מישהו יודע מה פירוש המילה אלימות, מאיזה שורש זה? מהשורש אילם, אדם אילם, אז הוא משתמש באלימות כי הוא לא יודע לדבר, השם נתן לך פה. תקשורת בין בני אדם, הנכבד שבאדם על הבהמה, ויהי האדם לנפש חיה, אומר תרגום מונקוס, לרוח ממלא לה, אתה מדבר, בעלי חיים לא מדברים. יש לך כוח דיבור? דבר. תגיד לו, הוא יענה לך, תגיעו לעמק שווה. מה זה להשתמש בידיים? מה זה להשתמש בסכינים, רובים? בית משוגעים, אנשים לא נורמליים. תגיד, מה קרה פה? מה, מישהו פה שהשתגע? הלו, שב עם הבן אדם, תדון איתו על העניין, לא תגיעו למקשבה, קחו צד שלישי, תגיעו לפתרון. לא יגיע צד שלישי, הולכים לרב, הרב יבוא, נגמר הסרט. סלך הרב יסתלק מן הספק. מי שגם מכל הרב לא שומע, מה אתה רוצה שנעשה לו? אבל יש סדר בעולם. לא פותרים בעיות עם אלימות, עם כללות. לא ראיתי פעם שמישהו קילל מישהו ונפטרה בעיה. זה רק להוציא עצבים, להוציא רוח. תכלס, זה לא פותר שום דבר. אז מה גילית שאתה חלש טוש? אדם שמרביץ, זה אדם שמראה בעצמו שהוא חלש. אדם שמקלל, הוא מראה שהוא חסר אונים. אדם חזק, מדבר. תשמע, זה לא בסדר. תשמע, הוא אומר את הדברים כמו שהם, לאדם עצמו, והוא מציג את הדברים על השולחן, הוא מציף אותם. עכשיו אתה תטען, אני טען, טוען ונטען, נגיע לעמק שווה, בסוף נראה, סליחה, לא הבנתי אותך, סליחה, אתה לא הבנת אותי, אוקיי, בוא נעשה פשרה, מגיעים לעמק שווה. רבותיי, יסוד האדם הוא, זה קודם כל
להיות, לעולם יהיה אדם ירא שמיים. הוא אומר הגמרא, מקודם כל תהיה בן אדם, אחרי זה תהיה ירא שמיים. להיות אדם, מה זה אדם? אדמה לעליון, תהיה דומה לבורא יתברך. איך הבורא יתברך ניגש בעצבים לאדם הראשון שחטא? אייקה, מה הוא לא יודע איפה הוא? הוא יודע איפה הוא? יש דבר נעלם ממנו? להיכנס עמו בדברים כדי לא להבהיל אותו. איך הקדוש ברוך הוא רבותיי ניגש לקין כשהיה רוצח הראשון בעולם? מה אמר לו? רוצח שכמוך, תפוע על הראש שלך, אני אשבור אותך. אבל אחיך, מה השם לא יודע איפה הוא? להיכנס איתו בדיבור שלא ייבהל. איך הקדוש ברוך הוא ניגש לבלעם הרשע? מי האנשים האלה עמך? מה השם לא יודע מי הם? מה אומר החמור הזה? הוא לא יודע הכל, אני אעבוד עליו. משוגע, אבל השם רוצה. אתה לוקח את, ה, את, ה, את, ה, את העוצמה של הבורא יתברך שהוא בא כדי לעזור לך, כדי לבוא לך בצורה הכי חלקה והכי קלה, אתה לוקח את זה כדי להבין שכביכול חס ושלום הוא לא יודע. בסדר. מילה, מה אתה מצפה ממנו? אחד שאחד יחי עם חמורה והוא ממצד הגאווה, מה אתה יכול לצפות ממך? אבל רבותיי, הקדוש ברוך הוא לא ניגש בעצבים. הקדוש ברוך הוא לא ניגש בכעס, הקדוש ברוך הוא בא, מדבר עם אדם. השם צריך לדבר עם מישהו, תגיד לי את האמת. תעלים אותו. צריך לדיין איתו ולדבר איתו. אפילו פרעו הרשע, משה רבנו שלח אותו הקדוש ברוך הוא לפרעו, עוד מעט נראה בפרשיות הבאות. בוא דבר אל פרעו. מה שלך לדבר איתו? תן לו צ'פחה אחת, תעיף אותו ואת כל מצרים לג'הנם. מה זה? מתעלים בבנים שלך. אני למד את כל העולם שאפילו עם שונא מדברים. מדברים. עושים דיבור ומגיעים למסקנות. כן, נכון, יש מקומות שאתה יודע שאין עם מי לדבר, אין עם מי לדבר. בסדר, אז הגמרא אומרת, די לחכימא ברמיזה, חכם די לו ברמז, וטיפשה בחורמיזה. הטיפש צריך, חורמיזה זה אגרוף בתוך הפרצוף שלו, בבם אחד לתוך המוח, הוא לא מבין. אז יש כאלה באמת, כמו ה... כל מיני אנשים שמנסים לעשות איתם שלום, אני שלום וכי אדבר אליהם על המלחמה. הדיבורים איתם זה חבל על האוויר שאתה מוציא מהפה שלך. שם צריך באמת להראות עוצמה, להראות כוח. חבר'ה, מי שעשה טעות ישלם, והם מבינים כוח. אבל אצלנו במדינה לצערנו, עם אלה שצריכים לדבר, מרביצים להם. למי? לעם ישראל הם מרביצים, ולערבים הם מלטפים. טוב, מה נעשה להם? אין להם דעת. עולם הפוך ראיתי. אתם יודעים, שבוע שעבר קרה דבר נורא והיום, מזעזע מה שקורה במדינה שלנו. הקימו מחלקת ימ"ר במשטרה. זו המחלקה הזאת נבנתה מתחילתה כדי לטפל בפשעים לאומניים. מה כל אחד מכם ששומע פשעים לאומניים מבין? מה זה לאומניים? מחבלים. מה אתם מבינים? שבמי צריך לטפל הכי הרבה? ביהודים או בערבים? ודאי בערבים. המחלקה הזאת, רבותיי, מאז שהוקמה, אז אני מקווה שאני זוכר נכון את הפרטים, הם טיפלו במשך שלוש שנים האחרונות, כמדומני, 138 תיקים של פשעים לאומניים של יהודים, וכמה לדעתכם מתוכם בפתקים של ערבים? כמה? שתיים. מה היה חסר בנו של עונה? שבוע שעבר נפטר, נהרג בחור צעיר בן 16, האביאל, האהוביה, השם יקום, לא יודע איך לקרוא לזה אפילו, השם יקום דמו, אני לא יודע איך לקרוא לזה, מביל. משטרה, שמעו שילדים זורקים אבנים. אז הימר הזה מגיעים ורוטפים אחריהם ברכב. אתם רואים בחורים נוסעים, הגבירו מהירות והגפו אותם, אתם יודעים מה הם עשו בסוף? נכנסו להם בתוך האוטו. נכנסו בהם, עם האוטו, וגלגלו אותם. אתם מבינים מה שזה? נכנסו בהם בכוונה, באוטו, נתנו להם פצצה וגלגלו אותם. ירדו מהאוטו השוטרים מהר, הצליחו להוציא ארבע מבפנים, עזקו אותם ידיים ורגליים כמו חבלי, הכניסתם לאוטו. בינתיים לא שמו לב שיש עוד אחד מתחת לאוטו. בינתיים שהם חיכו וחיכו ופתאום קלטו שהוא שמה, באו הצבא, אמרו תראו יש מישהו מתחת לאוטו. באותו שנייה הם סגרו את השטח, שטח אסור לצלם, אסור כתבים, אסור כלום. לא נתנו לאף אחד להתקרב. למה? כי הם פשעו. אתם יודעים אחרי מי הם רודפים? אחרי יהודים, לא אחרי ערבים. הם גיבורים על מי? על העם שלהם. לערבים הם לא יעיזו לעשות את זה. אתה יכול לראות סרטונים שערבים באים, נותנים סתירות חיילים, והם עומדים לא זזים, כי אמרו להם לא לגעת. שבוע שעבר שמעתי שפיתרו חייל אחד, פיתרו אותו מאיזה יחידה מובחרת. למה?
כי בא, בא איזה מחבל וזרק עליו בקבוק תבערה והוא לא ירה בו. למה לא ירית? מה זאת אומרת? כתוב, אל תירא ישראל. הם מלמדים אותם כל הזמן לא לראות, כשמי שירה יענש, וריבדו להם את הביטחון, מישהו שלא יורה, למה אתה לא יורה? מישהו שיורה, למה ירית? מה אתה רוצה שאני אעשה? אין שכל. רבותיי, תדעו לכם, כשאין תורה אין שכל. מי שהיה רואה את הצבא של דוד המלך, צבא של שאול, של שאול, צבא של שמואל, של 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 יהושע. בוא'נה, אתה ראית שם עריות, אתה ראית שם אנשים שאויב זה אויב, אין משחקים עם אויב. לבני עמי יש רחמים. מה זה? מה הולך כאן? רבותיי, תדעו לכם, לא בגבורת הסוס יחפץ. לא בשוקי האיש ירצה, רוצה השם את יראה ואת המייחלים לחסדו. יראת שמיים פירושו שליטה עצמית. כשאני אראה שמיים אני מסוגל לשלט על עצמי, כי אני מפחד מהבורא. מה אתה עונה לו? מה אתה מגיב לו? למה? בגלל שהוא לבד? כתוב שמה, כל יתום ואלמנה לא תענון, כי השם יריב ריבם. השם הוא אבי יתומים ודיין אלמנות. מה אומר רשי? מה הקדוש ברוך הוא הזהיר לא לענות יתום ואלמנה? תגיד לי, בן אדם רגיל, מותר לענות? מה זה, יש להם פריבילגיה? יתום ואלמנה אל תענה, אבל מישהו אחר הוא לא יתום ואלמנה, שבור את העצמות. זה מה שכתוב פה? אין דבר כזה. אומר רשי, למה כתב, למה אמר פסוק יתום ואלמנה לא תענון? דיבר כתוב בהווה. בדרך כלל אנשים אוהבים לפגוע בחלשים. הוא יתום, אין לו אבא שיבוא יכסח אותי. אני אשבור לו את הראש. מי יבוא אליי? היא אלמנה, מה יש לבעל שיבוא יתעסק איתי? אני אעסק. אומר רשי, הופה. אני אביא יתומים. אין לו אבא? אתה מתעסק איתי? אוו, איזה עוד איזה אבא יש לו. אתה מתעסק איתה? אני הבעל שלה, אני מתעסק איתך. אנשים חושבים שהם משחקים עם מי? מה, אין פה בעל הבית? מה, אתה יכול לעשות מה שבא לך? אתה יכול לעשות מה שבא לך, כן, יש בחירה. אבל בסוף זה יהיה בחירה. אתה חושב שאתה עושה מה שאתה רוצה ואין כאן בעל הבית? יש דין ויש דין, אני מודיע לך אח שלי. גיבור רבותיי זה אחד שכל הזמן מסתכל ורואה, יש מישהו מעליי, יש דין ויש דיין, יש חשבון בסוף. כולם בסוף צריכים להגיע למשפט. מי שרוצה ולא רוצה, על כוחך אתה נוצר, על כוחך אתה נולד, על כוחך אתה חי, על כוחך אתה מת, ועל כוחך אתה עתיד ליתן דין וחשבון. תרצה, לא תרצה, אף אחד לא שואל אותך. גיבור! אחד שכל הזמן זוכח את הקדוש ברוך הוא ומשתלט על הגוף שלו. זה מלך, מן מלכי רבנן אומר דבר. מי זה המלכים? זה תלמידי חכמים. למה? כי הם שולטים על עצמם. מי שלומד תורה, רבותיי, לומד שליטה עצמית. אנשים לומדים הגנה עצמית, הכל עצמית, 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 ומה משהו אחד? שליטה עצמית? לא לומדים. הפוך. מי שעשה לך משהו, תשבור אותו, תפוצץ אותו, תקרא אותו, תראה לו מה זה. אישה בעלה מתגרשת ממנו, תראי לו, תקראי אותו בבית משפט. איפה הלכתם? רבותי, אנשים מתגרשות מהמללים את הבעל שלהם. הלו, זה היה בעלך, את דיבשה, זה אבא של הילדים שלך. הם יכולים להשקיע מיליונים רק לקרוע את השני. לקרוע את השני. אני דיברתי השבוע עם פקח בעירייה. אחד מהחבר'ה שלנו אומר לי, הרב, אתה לא מאמין. אני בא לבתים, שכנה בנתה איזה משהו, השכנה מעליה מתלוננת, למה היא בנתה? אומר לה, גברת, אבל את בנית בלי... אני בא אליה, אני אומר לה, את בנית בלי רישיון. ואם יבואו, יחריב, אולי שלח, שלח גם ישברו. אז שתקי, אני הולך כאילו לא הייתי פה. לא! לא! שישברו גם לה וגם לי. אומר לה, זה גם הוצאות משפט, זה גם כנס, זה גם כל הכסף שישקעת. לא מעניין אותי שישברו לה, לא אכפת לי, שישברו גם לי. היית מה זה קנאי? זה אדם שלא עובד על עצמו, זה אדם, תסלחו לי על הביטוי, מכוער. מה העניין? מה העניין? מה כואב לך מה שיש לשני, ריבונו של עולם? גם לי, גם לה לא יהיה. קראנו פרשת שבוע האחרונה בהפטרה עם משפט שלמה, שהיא לקחה, האמא שלקחה את הילד המת ושמה אצל השנייה ושמה אצלה את הילד החי. אז שלמה המלך אומר, טוב, תביאו, תגזרו את הילד לשניים. חוכמת שלמה. אז האמא האמיתית אומר, האמא הרשעית שהיא לא אמו, כן, כן, תגזרו, גם לי, גם לה לא יהיה. אבל אמא האמיתית אומרת, לא, אל תאגו, תנו לה אותו, תנו לה אותו. או, זה אמא שלו. היא מרחמת, זו אמא שלו, זו הקנאית. אתם הבנתם אבל מה יש... אנשים מבינים רק את הסיפור, איזה חוכמה של שלמה. אני מבין עוד משהו מתחת לשורות. אתם ראיתם מה האישה הזאת רצתה? היא רצתה שיהיה לה ילד או לא? לא, היא רצתה שלשנייה לא יהיה. מאיפה הראיה? היא הסכימה שיגזרו אותו. אם את רוצה אותו, למה את מסכימה? כי מה שאני רציתי זה שלי יהיה ולה לא יהיה, אבל במקסימום של אולי ולה לא יהיה.
זה המשחק. רבותי, המשחק בעולם הזה מכוער. אם אדם לא עובד על המידות שלו, הוא נהיה בר מינן, בושה. אם אדם היה מסוגל לראות את הפרצוף שלו מול המראה האמיתית, מה, איך הוא במידות, הוא היה מקי. על שם טוב הקדוש אומר, אתם רואים, זה יופי. חזן לימדו אותנו שאין אדם רואה חוב לעצמו. אף אחד לא רואה על עצמו משהו לא טוב. נכון? כי אדם קרוב אצל עצמו. אם אח שלי הוא קרוב שלי, ודאי שאני קרוב של עצמי, נכון? אבא שלי הוא קרוב שלי, אמא שלי קרובה שלי, ואני קרוב לעצמי. אומר הבעל שם טוב הקדוש, תראו איזה יופי. למה השם עשה את זה? למה אדם באמת לא רואה שהוא דפוק במידה כזאת, במידה אחרת? למה? אומר הבעל שם טוב, אם אדם היה רואה באמת מה הוא, הוא היה מתייאש. הוא היה רואה כזה חדל אישים, הוא היה מתייאש. מה עושה הקדוש ברוך הוא? מסתיר ממנו את מה שיש בו. ומגלה לו את זה מעט מעט, כל פעם קצת, כדי שכל פעם הוא ינקר עוד קצת ועוד קצת. כי אם ככה אתם אומרים לו, הוא היה מתייאש. אז השם עשה איתנו חסד שהסתיר מאיתנו את המומים, ומה אנחנו עושים עם זה? מרגישים על זה עליונות. אני מושלם. אתה רואה כל אלה על הפנים, ואני הכי טוב. אוי ואבוי. רבותיי, תדעו לכם, שליטה עצמית, זה הגיבור. איזה הוא גיבור הכובש את יצרו? איזה הוא גיבור הכובש את יצרו? הוא מושל ברוחו מלוכד עיר. המושל ברוח יותר גדול מלוכד עיר. הוא מושל ברוח שלו. הוא מושל בכעס, הוא מושל בכינה, הוא מושל בתאווה, הוא מושל בכבוד. הוא מושל בכל הדברים הללו. ומה פתאום אני מדבר על זה? כי בפרשה הזאת האחרונה שקראנו ויגש, קודם כל אנחנו רואים את הגבורה של יוסף הצדיק. בן אדם כזה, זה אפשר לקרוא לזה בן אדם, ויקר יוסף את אחיו, והם לא הכירו, חזל אומרים, ויקר יוסף את אחיו, כשהם נפלו בידו, הוא הכיר אותם וריחם עליהם. כשהוא נפל בידם, הם לא הכירו. איך אין לך רוח הנקמה על מה שהם עשו לך? ביזו אותך, לא יכלו לדברו לשלום, שיסו בך את הכלבים, זרקו אותך לבור נחשים ועקרבים. הנה בא לחלומות על הזה, בא. הרחיקו אותך מאבא שלך 22 שנה, הסתבכת בגללם בעבדות במצרים, בכלא. תחזיר להם. תחזיר להם. שום כלום. שליטה מוחלטת. שום כלום. תתנקם באשת פוטיפר על מה שהיא עשתה לך אחרי זה. שום כלום. רבותיי, זה שליטה שלא נתפסת. שהוא שולט בעצמו בגיל 17, הגמרא, מדרש מספר שזה מטרונה אחת, אישה חשובה, עשירה גדולה, כמו איזה שרה, באה אצל רבי יהודה ואומרת לו, התורה שלכם, חלילה, אפר לפיה, היא לא מדברת אמת. אמר לה, למה? את אומרת ככה, התורה מספרת על יוסף, בחור בן 17 שנה, יפה תואר, יפה מראה, כולם מתים על היופי שלו. והוא מצליח לעמוד בניסיון כזה עם אשת פוטיפר שאתה יפיפיה ביותר, אין דבר כזה. אמר לה יוסף, טיפח רוחה של אותה אישה. נראה לך שהתורה מחפה על מישהו? אמר לה, תראי כמה פרשיות, כמה פסוקים לפני זה. התורה מספרת על יהודה, וילת אליה אל הדרך, והחשביה וכו' וכו'. התורה חיפתה על יהודה, סיפרה הכל לפרוטרוט. התורה לא מחפה על אף אחד. מה שהיה זה מה שמוצג בדיוק. אותה ילד בן 17 שנה, בסיר רתיחת הדמים, רחוק מאבא, רחוק מאמא, רחוק מיישוב דתי, רחוק מכל קשר לדת וזיק. המקום הכי טמא בעולם, מעריבת הארץ, שיא הטומאה של תאוות נשים. הוא בגיל 17 סיר רתיחת הדמים, והוא עומד בניסיון כמו בולדוזר. אתם יודעים על איזה גיבור מדובר כאן? אתם יודעים על איזה עוצמה מדובר כאן? זה נקרא גיבור. דרך אגב, טוב, אתה אומר גיבור, איך הוא עשה את זה? כשאדם חש אחריות, אז הוא יכול להתגבר. כשאדם חש אחריות, הוא יכול להתגבר ולגלות כוחות שאין דוגמתם, תדעו לכם. יש אנשים, רבותיי, הורים, שהילדים שלהם היו בר מינן, שלא יבוא ולא יהיה בתוך שריפה בבית, הם נכנסו בתוך להבות ורצו ותפסו, בשכל אף אחד לא מבין איך הם עשו את זה. הוא מרגיש אחריות, זה הבן שלי! הוא עושה דברים שאין בהם היגיון. הוא יכול להרים משקלים שאחר כך אף אחד לא יאמין איך הוא עשה את זה. הוא לא חושב באותו רגע, הוא פשוט עושה. אתה מגלה כוחות שאתה לא מאמין. כי אתה יודע מה האחריות שלך. אתה יודע מה חזל אומרים? אם יוסף היה חוטא עם אשת פוטיפר, עם ישראל לא יוצאים ממצרים לעולם. אתם ראיתם? אחריות של בן אדם אחד. אם אני הייתי מבין, רבותיי, באמת, שכשחס ושלום אני עושה איסור, אז אוי לו שהכריע עצמו וכל העולם כולו לקו חוב.
אני שואל אתכם שאלה, רבותיי. שאלה הכי פשוטה בעולם. והכי קרובה אלינו לרגע הזה. הכי רלוונטית. קורונה. כל העולם הרי דש היום במילה הזאת. מסכות, רעשנים, שירים וריקודים. פורים. חיסונים, מיסונים, מה יהיה? סגרים, ועד תשאל, ואנשים, וחולים, ובתי חולים, ועסקים מתרסקים. אני שואל אתכם שאלה. כל זה, מכמה אנשים התחיל? תזכירו לי. אחד היה לו קורונה, וזה הדביק את כל הגלובוס. אחד! גזמת, מסין יגיע עד פה, אני זוכר את זה שזה התחיל שם בסין. איפה אנחנו ואיפה הם? הוא הגיע? הוא הגיע. הגיע על כנפי נשארים. הגיע לצרפת? הגיע. ולפרס? אפילו לפרסים זה הלך. ולעיראקים? אפילו שמוכנים עמבה. לכולם הגיע, לא פסח על אף אחד. בן אדם אחד היה חולה. רבותיי, חוטא אחד יאבד טובה הרבה, ידעו לך, אחד חולה, מדביק את כולם. לא צריך יותר מדי. שאתה תגיש אחריות ותדע, אם אני עושה טעות, זוהר הקדוש, רבי שמעון בר יוחאי. אומר רבי שמעון בר יוחאי, תגיד לי, מה זה צריך להיות? שיהודי אחד חוטא, כולם נענשים. כתוב שאנחנו ישראל ערבים זה לזה. מה זה ערבים? אנחנו ערבים, כל אחד ערב על השני, וכשאחד חוטא הוא גורם לשאר להיענש. כתוב בפסוק, וכשלו איש באחיו, כשלו איש באחיו, איש בעוון אחיו. אחד חוטא, כולם נענשים. מה ההיגיון? מה ההיגיון? מה ההיגיון? אומר רבי שמעון בר יוחאי בזוהר הקדוש, כי עם ישראל זה נמשלו למה? ליחידה אחת. משל למה הדבר דומה? אומר, אנשים יושבים בסירה, עלו על אונייה, כל אחד יושב בכיסא שלו, שילם טבין ותקילין, ואחד אפילו שילם על המחלקה VIP. וואו! פעם זרוב הזה יושב שם, אה? ומשעמם לו. העיתון הוא לא יודע לקרוא, מחשב אין לו, הוא גם לא יודע להתעסק עם זה, אין לו מה לעשות. היה לו מקדחה, אתם יודעים, נטענת. ואללה, בא לי לעשות פוחו. לוקח מקדחה, מתחיל לקדוח בספינה. כולם באים אליו, הלו, משוגע, מה אתה עושה? מה אכפת לך אליו? אני שילמתי פה, כיסתי שלי. טיפש, שאתה תקדח חור ויעלו המים, הם לא יטביעו רק אותך. אם הם יודעים מה אתה חוקד רק אותך, אתה חליפתנו, כפרתנו, תמורתנו, תלך אתה לים, שאוכלו אותך הדגים, ואנחנו נחיים חיים טובים שלו, מה אכפת לי לך? אבל אתה תטביע את כולם, שהמים יעלו, הם לא יעלו רק אצלך, הם יעלו בכל הספינה. כולם יטבעו. אומר רבי שמעון בר יוחאי, ידע לך, כשאנחנו קשורים אחד לשני בנשמות, אחד חטא, עשה נזק לכולם. אין טענה כזאת. מה אני? מה אתה? מה אתה אבא שלי? מה אתה מוכיח אותי? כן, אני אח שלי, לא אני אבא שלך, אני אח שלך. וכשאתה עושה בעיה, כשאתה... למה אתה הולך בלי מסכה? קחו דוגמה. מה אכפת לך? מה זה מה אכפת לך? למה אם אתה חולה, אתה יכול להדביק אותי? בטח שאכפת לי, אני רוצה לחיות. פה אף אחד לא שואל שאלות. כולם מבינים את זה. כן, אח שלי, בטח. טוב, תן לי יד, אסור לגעת. מה עם איסור נגיעה באישה? אתה נותן יד? כן. למה? אכפת לי. ולמה אתה לא נוגע ביד? זה מסוכן. מי אמר לך? אתה רואה משהו? שמת את יד. הרגשת משהו? כלום אח שלי. כמו שנה שעברה, כמו אח שלי. אמר כמה? חיידקים. אתה רואה אותם? מה, יש לך משקפיים כאלה? יש לך משקפיים עם מיקרוסקופ? אתה רואה חיידקים? אתה לא רואה חיידקים. רק מה אתה מאמין? הרופאים אמרו. למרות שמה לא אומרים? שבידיים אין שום דבר. וכולם פחדים פחד מוות. אנשים עושים טאק, יש כאלה עושים טאק, המחמירים עושים עם האוזניים, יש כאלה עושים עם האף, אני יודע מה. הלו, למה אתה פחד? איך אמר פעם מישהו, אהבתי את זה, הייתי באיזה הזכרה, מישהו אמר איזה רב אחד יפה. הוא אמר, יהי רצון שיהיה מורה שמיים עליכם כמורה בשר ודם. אמר, מה זה מורה שמיים עליכם כמורה בשר ודם? בפשט הפשוט, שהלוואי שתפחד מהקדוש ברוך הוא כמו שאתה מפחד מבשר ודם. אנשים פחדים ממשטרה. אח שלי, יש לך חגורה! חגורה, הוא שוטר! דודה קלרה הגיע! העין הכחולה! סגור! הוא יושב כמו ילד, שוטר עוד, שטבח שלו, עבר בשלום. משוגע! אתה יודע איזה קנס זה? אני ואתה, וזה מכפיל, ו... הוא מפחד. מה עם העין הגדולה שרואה מלמעלה? מזה הוא לא מפחד. אבל מישהו אמר יותר. אומר, הלוואי, יהי רצון שיהיה מורה השמיים עליכם כמורה בשר ודם. הלוואי שתפחדו על הנשמה שלכם שהיא מהשמיים, כמו שאתה מפחד על הגוף שלך שהוא בשר ודם. איך אתה מפחד על הגוף? אתה חולה?
שים 18 מסכות ותעמוד 18 מטר, כמניין חי, שאני לא יהיה מת. רח! מה קרה? זהו שלא תדביק אותי עכשיו, שוגע, זהו אותי, אני רוצה לחיות. מי אמר לך שתמות? זה ספק. אולי יהיה לך קורונה קלה ודקום. לא, אבל יש בו ספק. הוא מפחד מהספק, אה? אנשים אומרים, מה זה יכול להיות? מה זה יכול? מותר לתת יד לאישה? רבנו יונה כותב, מי שנותן יד לאישה, אישה מושיטה לך יד, אתה נותן לה יד? אומר רבנו יונה, לזה נאמר, יארג ואל יעבור. זה אביזרי גילוי עריות. רבנו יונה, זה לא איזה ספר, זה אחד מגדולי הראשונים. אביזרי גילוי עריות. אומר, יארג ואל יעבור לך, עוד תתן ליד, הורגים אותך, תמות ואל תתן ליד. בוא, ישמע אותי עכשיו ברדיו, יגידו, מה הוא אמר? למה אני אמרתי, סע לרבנו יונה, תגיד לו בקבר, אין דבר כזה, הוא ייקח אותך בפנים. מה אתה יכול? זה תורה, מה אתה בבל את המוח? זה הלכה. מה צריך לעשות חשבון למישהו? זה הדין, כך כתוב. מרן הרב עובדיה עליו השלום, פעם היה, קיבל פרס על הכתיבה שלו, באה גולדה מאיר, הייתה ראש הממשלה אז, הושיטה לו יד. הרב אמר לה, שם מברך אותו. לא נתן לו יד. היא כמעט נעלבה, אבל הרב הסביר לה. תורה, אני רב, ואז ידיים אסור. צריכים לדעת שאם אדם היה מפחד על הנשמה שלו כמו על הגוף, האמינו לי, לא היה פלא בעינינו שום דבר. הכל היה מתקבל בשכל. רק הבעיה שעל הנשמה אנחנו מזעזע, עזוב אותך, מה זה עזוב אותך? אני לא מבין מה זה המילה הזאת, עזוב אותך. אז עזוב אותך מקורונה, ועזוב אותך מכביש, ועזוב אותך, מה זה המילה הזאת, עזוב אותך? לדעת רבותיי ששימו לב על הנשמה, זה טעויות שהם נצח, גוף, גם אם יש לך בעיה בגוף זה לא לנצח, נשמה זה נצח. אז אנשים אומרים אני לא מפחד, מה אתה לא מפחד? זה שאתה לא מפחד זה לא אומר שיש לך שכל, זה אומר שאתה פשוט לא מבין את הסכנה, זה לא אומר שאתה גיבור, זה אומר שאתה פשוט לא ער לסכנה. אחד שאומר לך אני לא מפחד, אני מכיר מישהו שאמר, אתה קורונה, לא פחד מקורונה. הוא קיבל אותה כל כך קשה, שהוא היה בטוח שהוא מת. הוא עבר דברים, אין דברים, הוא סיפר לי, זה מפחיד, מפחיד מה שהוא עבר. מפחיד! אפשר לזלזל. שאלה מה תהיינה התוצאות. רבותיי, הגיבור מבין את גודל האחריות שלו. מבין את מה שיש לפניו. מבין את גודל הסכנה. זה הגיבור. הוא שולט על עצמו והוא לא נותן לחשקים ולתאוות החומריות לקחת אותו לתהום. עצור, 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 עצור. אבל חבר'ה ועניינים ועושים פה על האש. ומה הם אוכלים? טרף, כשר, חצי כשר, רבע כשר. מה יש שם? ומה המראות שיש שם? יש שם נשים, יש שם עבירות. הם נוסעים בשבת. אל תדאג! מה זה אל תדאג? מאיפה הגיעה המילה הזאת? למה לא לדאוג? למה אל תדאג? פה אני לא הבנתי. תדאג ועודך, למה אל תדאג? מילים שאין להם כיסוי. בטח שתדאג. אשרי אדם מפחד תמיד איך אתה לא דואג. אח שלי, אתה יודע מה יעשו לך בעולם הבא? למה, מישהו חזר משם, אחי? לא חזר, אה? אז אני אמרתי למישהו, אתה אומר הוא לא חזר, נכון? אף אחד לא חזר. קודם כל שכן חזרו, היו מתים קליניים שמספרים כולם אותו דבר. אפילו יוסי שריד סיפר את זה, מי ששמע את הכתבה שלו. יוסי שריד, שכבר מת, הלך, הוא גם סיפר את זה בכתבה, לכתב בטלוויזיה או ברדיה, אני לא זוכר מה זה היה, הראו לי את זה. הוא מספר הכל, איך הנשמה שלו עלתה, ואיך הוא ראה את כולם מלמעלה. הכתב אומר לו, יוסי, אני לא מאמין שאני שומע את זה ממך. יוסי שריד זה יענה, ראש של מרץ, זה ראש הפעור היה. אמר לו, אתה! אני אומר לו, כן, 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 בי פה שמספר לך. יוסי, אז מה, אני מבין שאתה הולך לחזור בתשובה? אתה יודע מה מנה לו? מה פתאום, אתה יודע שזה נגד ה... נגד ה... איך הוא קרא? נגד ה... השקפת העולם שלי? אני לא מאמין בדברים האלה. אבל ראית את זה, אין ידע, כי הם זרום. אין, זה נגד ההשקפה שלו. אוקיי. אבל כולם מספרים אותו דבר, זה לא חידוש. אנשים ראו, אנשים שמעו, אנשים שסיפרו לרופאים, אחרי שהוציאו עליהם תעודת פטירה, הוציאה עליהם תעודת מת. הם סיפרו לרופאים מה הם דיברו בחדר, מה אשתו אמרה, מה... הוא מת, והוא מספר להם אחר כך הכל, הכל. איך הרופא בא, איפה הוא נגע. איך אתה יודע? הייתי פה. אז למה לא דיברת? לא יכולתי. אנשים
מה זה בדיחה? סיאנסים זה בדיחה? אומנם שאסור לעשות סיאנס, זה לא בחדרו של המתים, זה סוד אורייתא, אבל אפשר לעשות את זה במציאות. נו ו? אז מה? אנשים לא חזרו משם? ובוא נאמר רבותיי כשיטתו של אותו אחד שאומר שאף אחד לא חזר משם. כמו שאף אחד לא חזר משם להגיד לך שאין, שיש, אף אחד גם לא חזר להגיד לך שאין. אז מה? 50%. נגיד, בוא נגיד 50%, לי אין 50%, לנו 100%. בוא נאמר לשיטתו של אותו אחד שיש 50%. אתה לא מפחד מ-50%? אחד הרופא אומר לו, תשמע, לא יודע, משהו פה מחשיד אותי אצלך, הכאבים האלה, שלח אותך לבדיקה, לשלול שאין לך חס ושלום איזה גידול. הוא יושן אותו לילה, עוד לפני הבדיקה, הוא נרדם. זה לא 50%, הרופא אומר לו, אל תדאג, זה 10% אולי. מ-10% הוא יושן או לא יושן, תגידו לי את האמת. עד הבדיקה הוא לא נרדם, לא אוכל, לא שותה, לא יושן, לא מדבר בדיכאון. בבדיקה עצמה הוא כמעט מת, יושב ליד הדלת ככה. אומר 700 פעם תהילים, הולך לכל הרבנים, עושה כל מה שהוא יכול. כולה בדיקה! ואם הוא יגיד שכן, אני צי, יש לי תכנונים. אדם תכנן, והם שם מתכננים עליך, אח שלי, מה אדם תכנן? תכננתי. בסדר, תכננת. אתם מבינים, הוא פוחד מ-50%, לא מ-10%. ואתה מספר לי שמעולם הבא, שכל העונשים של העולם הזה, אומר הרמב"ן, הם בדיחה ליד שעה בגיהנום. הרמב"ן אומר, כך שעה בגיהנום, שעה בגיהנום, יתנו לאדם, לכל אדם בר דעת, אומר, לבחור בין שעה בגיהנום לבין 70 שנה איסורי איוב, אין בן אדם נורמלי שלא יבחר 70 שנה איסורי איוב ולא להיות שעה בגיהנום. טוב, אז אל תגידו שבאתי היום להפחיד אתכם, כן? אני לא אכנס לגיהנום יותר מדי. אני רק לוקח את זה במובלע. עזבו גיהנום, גן עדן. בוא נלך על הגן עדן. טוב, בוא נלך למקום יותר שמח. תראה את חבר שלך מה זכה, ותראה מה יכלת לזכות ואתה לא מקבל את זה. תראה שטעית כל החיים שלך וחיית בטעות, והתעסקת בשטויות. אתה מוכן לסלוח על עצמך ש-70-80 שנה בזבזת על פרש בלישון הרחוב אח שלי? 70 שנה... התעסקת עם עולם שלא נשאר ממנו כלום, ואת העולם הזה שהוא השיא השיאים שיכלת להשקיע בו לא עשית כלום. אתה תסלח לעצמך, אני שואל. כן או לא. עזוב גיהנום, בלי גיהנום. זה הגיהנום הכי גדול, השריפה הפנימית שלך. מישהו יסלח לעצמו? יכולת ללמוד תורה, יכולת להניח תפילין כל יום, יכולת להתפלל 3 תפילות, יכולת לדבר ברכת המזון, יכולת לשמור טהרת משפחה, יכולת לשמור שבת. למה לא עשית את זה? תראה את החבר שלך לאן הגיע, שבעולם הזה הוא היה הרבה מתחתיך? מבחינת מעמד ומבחינת כסף, ותראה איך הוא עלה למעלה ואתה שם למטה. אתה תוכל לסבול את זה או לא? 50% מדברים איתי. היי, אני זוכר את מלחמת המפרץ, רבותיי, לא היה בתקופה ההיא, מלחמת המפרץ, כלב לא היה ברחוב. כלב. אחרי הצהריים, כלב לא היה ברחוב. הכל דממה. מי מהמבוגרים שבכם זוכר על מה אני מדבר? רבותיי, מלחמת המפרץ זה היה ככה. אתם רוצים לראות כמה ספקות היה שם? ואנשים עדיין פחדו פחד מוות. אמרו שהוא יזרוק גז חרדל, גז כזה, גז אחר, גז קטשופ, גז תפוח אדמה, לא יודע מה יזרוק. כולם פחדו. אז כולם רעדו, אז דיבלו אלופי דם, לא מעבד עושה חזה מרעד. נמאו גוש וחינה, טיפה אם אתה פחד. אז בהתחלה אמרו, אולי יזרוק כימי, אולי לא יזרוק כימי. זה כבר ספק אחד? כן. דבר שני, עוד ספק. אמרו, גם אם יזרוק כימי, גם אם יזרוק כימי, לא בטוח שזה יזיק. למה? סוגרים את החלונות, אנשים היו בחלונות סגורים. חלונות סגורים. אפילו לא עותמים את החדר. הם אמרו שיש ראיות ברורות שהוא לפני זה, הרי מעיראק הוא זרק על... מי זה היה? על ירדן. הוא זרק עליהם, כדומה זה היה ירדן, הוא זרק עליהם. והיו חלונות סגורים ולא קרה לאנשים כלום. אז עוד ספק. תשמע, אח שלי, גם נזרוק גז, חלונות שלך סגורים, הכל בסדר, ואתה גם עם מסכה. ועדיין אנשים רעדו. גימל, גם אם הוא יזרוק, מי אמר שזה בדיוק בעיר שלך או ברחוב שלך? אתם רק שומעים כמה ספקות? ועדיין רבותיי, כל מדינת ישראל, כולם רועדים. למה אתה רועד? זה ספק עד ספק עד ספק, אולי יש איזה אחוזון. ועדיין אתה פוחד. למה? כי גם באחוז פוחדים. כי זה חיים. ואני אומר רבותיי, עולם הבא, זה לא חיים של 70 שנה שבמילא תמות בסוף. זה נצח. אתה לא פוחד? אבל אני שואל שאלה, אם אדם חי עם מחשבה כזאת, יש סיכוי שהוא לא יהיה גיבור וישלוט על יצרו? אתם יודעים כל הבעיה מאיפה מגיעה החולשה שלא שולטים על היצר? בראתי יצר רע באדם, בראתי לא תורת תבלין. מי שלוקח את התבלין, אז הוא מחליש את כוח היצר, היצר לא שולט עליו.
כי מיד הוא רואה שני דברים. עץ הרע מראה לו את התענוג של העבירה כביכול, אבל מאידך הוא מיד רואה את ההפסד. הווה מחשב הפסד מצווה כנגד שכר רע, ושכר עבירה כנגד הפסדה. אז אני לא פרייר, אני סוחר טוב. חרדי זה סוחר טוב. נראה שמיים זה סוחר טוב, אדוני, אני לא פרייר. מה, אני מחליף זה בזה, פרה לחמו? לך, לא מעוניין. איי, אבל זה תענוג? מה שווה התענוג אם בסוף יגרס השופט בחצת שיני? לא רוצה. זה יוסף. יוסף כל הזמן שם שמיים שגור בפיו. הקדוש ברוך הוא למול עיניו. איך יעשה הרע הזאת חטאתי לאלוקים? התחת אלוקים, אני? כל הזמן שם שמיים, הוא רואה את הקדוש ברוך הוא לא. מי שרואה לידו את הקדוש ברוך הוא, איך אמר לי פעם מישהו, הרב, אני לא מסוגל, אני אומר לך, אני משתגע, אני יוצא מהכלים, אני לא רואה בעיניים. למה אתה לא רואה בעיניים? חז"ל אומרים, כל מי שכועס, אפילו שכינה אינה חשובה כנגדו. למה אתה לא רואה בעיניים? אני אשאל אותך שאלה, ידידי. אתה כועס, נכון? אתה אומר שאתה לא יכול לשלוט על זה, נכון? בוא אני אשאל אותך שאלה. אם איך שאתה בא לכעוס, עוד לא התחלת לכעוס, נפתחת הדלת והרב נכנס. אתה תכעס? חכי שהרב ילך. למה צריך לחכות שהרב ילך? תכעס עכשיו. הרב פה איזה פעדים. פתאום הוא נהיה מנומס. שושי, את יכולה להביא משהו לשתות? שושי, לפני זה כמעט פיצצת אותה, איך זה נהיה פתאום שושי, נשמה? לפני זה התפדלת שיקחו לה את הנשמה. איך זה נהיה נשמה? אתה שחקן טוב. כולנו שחקנים. אם היית מרגיש שהקדוש ברוך הוא פה עכשיו, לא הרב, היית כועס? לא. אז אם אתה כועס, סימן ששכינה לא חשובה כנגדך, לא אכפת לך שהשם פה. הרב יהיה פה, אתה לא תעשה את זה, מישהו נכבד יהיה פה, לא. והשם לא מספיק נכבד בשבילנו, אה? הוא לא פה? אם השם היה פה, אתם יודעים, לפעמים אני מדבר עם אנשים, אתה יודע, פתאום בא איזה חבר, הוא לא קולט שהרב נמצא לידו, אז הוא זורק איזה מילה, אתם יודעים, איזה כללה. פתאום הוא, סליחה, לא שמתי לב שהרב שאתה פה, בחילה. למה אם אני לא פה מותר להגיד ככה? הרב פה, סליחה. בחילה, ממש מצטער, הרב, אל תקפיד עליי. ואם אני לא פה, כן מותר? יש אנשים הולכים בלי צניעות, אני רואה את זה. אני מגיע לאיזה מקום, הרב, הרב, חבא. וכשאני לא פה, הקדוש ברוך הוא לא פה, הוא לא רואה אותך שאת לא הולכת בצניעות. מה זה? מה, השם לא רואה מלוך על הארץ כבודו? עיני השם על דרכי בעיני האדם? מה, הוא לא מסתכל? גבורה, רבותיי, זה שליטה. זו גבורה. ויגש אליו יהודה, רבותיי, מי שמסתכל במדרשים, רואה שהשבטים הקדושים מגיעים למצרים, רבותיי, הראיות הולכים לפרק את כל מצרים עכשיו. יהודה כועס, עומדות לו שתי שערות, זה שוברים סלעים, מפוצצים, בואי נע, מי שרואה את המדרשים, וואו, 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 וואו. אתם יודעים, רבותיי, אני כל הזמן מזהיר על זה. אנשים רואים את המדרשים, חס ושלום, בר מינה, לוקחים את השבטים שלנו, כמו קבוצה של גנגסטרים שהגיעה למצרים. אני, אז הגיעו, אתם מבינים, מאור יהודה, מבת ים, הולכים רשק את האזור. תגידו, אתם השתגעתם, אתה יודע על מי אתה מדבר פה? אתה לא מדבר על הרב עובדיה, וגם לא על בבא סאלי, ולא על רב שמעון בר יוחאי, אתה מדבר על שבטיה, על אנשים שאין לנו השגה בציפורניים שלהם. מה זה? באים לשבור? יהודה אומר לנפתלי, רוץ, ספור כמה כרכים יש במצרים. ספור! הוא הולך, הוא חוזר, הוא אומר לו, יש 12. הוא אומר להם, אני אקח 3 ואתם כל אחד אחד. 3 עליי. ויוסף יודע, הם יחריבו את מצרים. הם יחריבו את מצרים. תראו את המדרש, באו גיבורים, שלח גיבורים, מאות גיבורים לבוא עם סוסים. יהודה נתן שאגה, כולם מתהפך להם בפנים לצד השני, נפל להם השיניים, פרעה נפל מהכיסא. מה, באמת, אני שואל אתכם שאלה, רבותיי, זה השבטים שלנו, יאנה, באו לשמור את מצרים, הלך, נקרא את כולם פה, זה הקטע. אתם רוצים לשמוע מה זה גיבורים אמיתיים? תשמעו. יהודה כועס, נכון? יהודה כועס. אז מה אנחנו מבינים, יהודה כועס? אז זה כעס כמו שלנו. אנחנו קוראים את התורה, רואים כעס, אז כעס כמו שלנו. באותו רגע הוא לא רואה בעיניים. הוא רואה בעיניים, הוא לא רואה בעיניים כשהוא כעס. או-הו, כמה שהוא רע. אתם רוצים שאני אוכיח לכם? בואו. המדרש בבראשית רבה, מי שרוצה כדאי לו לראות, מדרש רבה, כותב שיהודה אומר ליוסף, תראה, אם אתה לא תשחרר את בנימין, אני אצבע את כל מצרים בדם. אמר לו, כן, אני יודע, אתם צבעים, גם את הקטונת של אח שלכם צבעתם בדם, אני מכיר אתכם. יהודה קיבל קריזה, כביכול בלשון של הרחוב, בא, תפס את החרב, בא להוציא אותה, כדי...
אתם יודעים מה קרה באותו רגע? ננעלה לו החרב בתוך הנדן. נסה להוציא, היא לא יוצאת. מה בן אדם עצמני עושה שלא יוצאת לו החרב? כלל ושובר, ואם הוא לא מצליח לצאת החרב, הוא תופס בקבוק, אלא נגרע אותך. אתם יודעים מה אומר המדרש? יהודה מנסה לצאת החרב פעם, פעמיים לא יוצאת. אתם יודעים מה אומר לאחים שלו, אומר המדרש? חבר'ה, האיש הזה שעומד מולנו, הוא ירא שמיים, החרב שלי לא יוצאת. אתם ראיתם בפעם אחת עצמני? נראה לי שאתה ירא שמיים. איזה ירא שמיים? הוא לא רואה איפה הוא גר. הוא משוגע באותו רגע. אתם שומעים מה אני אומר לכם? על איזה סוג עצבים מדובר? תראו לי אחד, גבר אחד, עצבני. תשמע, אתה ירא שמיים. איזה ירא שמיים? הוא לא זוכר מה זה המילה הזאת. הוא לא זוכר מה זה המילה הזאת, יראת שמיים. הוא לא זוכר את הקדוש ברוך הוא. חזל אומרים, מי שכועס, אפילו שכינה לחשובה כנגדו. זה הכעס שלנו? רבותיי, אני רוצה לתקן טעות. אלה היו גיבורים אמיתיים שאפילו כביכול בשעה כזאת, חבר'ה, תגידו מה שאתם רוצים, האיש הזה ירא שמיים. מה הולך כאן? הוא עזב את החרב ואמר, זהו. הוא ירא שמיים, השם שומר עליו. איפה יש דברים כאלה? אז אנחנו מדברים פה, רבותיי, על הנפשיים שכביכול כועסים, אבל בתוך הכעס הוא שולט, זה של כעס הפנים ולא כעס הלב. הרמב״ם אומר שאדם כועס, לפעמים צריך לכעוס על בנו בטוב ועל הילדים. אומר הרמב״ם, אבל יהיה כעס הפנים ולא כעס הלב. מה זה? תעשה את עצמך כועס, אבל בפנים אתה בשיא הרוגע. שחק אותה. פה בפנים אסור אף פעם לכעוס. רבותיי, תגידו לי, אני שואל אתכם שאלה. זה רציני הסיפור הזה? כן. אין מילה כזאת שקוראים לה כעס. רבותיי, המילה הזאת כעס עליה נאמר, כעס מחק כסילים ינוח. מי שכועס, רבותיי, זה אדם טיפש. למה? אמר פעם מישהו, מה זה כעס? הגמרא קורא לזה לרתוח. לא תרתח ולא תחתה. מה זה כועס? הוא רותח בעצבים! אמר פעם מישהו, תראה איזה יופי. הראשון שנענש בשעת הכעס, מי זה? האדם עצמו. כי הוא בעצמו, הדופק שלו עולה. אתם יודעים, בן אדם יכול למות. הדופק עולה ולחץ דם עולה, הוא יכול למות. שכאלה מתו במילוי תפקידם. אתם יודעים, באמצע הכעס, הוא תראות. סכנת נפשות. אז הכעס זה לא בדיחה, זה מכה בך. אתה בעצמך אחרי זה... ראיתם את האנשים? אומר, כעס זה כמו רתיחה. ראיתם קומקום שהוא רותח פינג'ן? למי הוא מרביץ? לעצמו. טק, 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 הוא נותן לעצמו מכות עם הבלונים. הראשון שקבל חבטה זה אתה, טמבל. תרגע. תפסיק להיות משוגע. תנחת. גבורה, רבותיי, זה לא אחד שמתעצבן. אנשים מתגאים היום. עלה שאני כועס, אני לא רואה בעיניים. לך לרופא עיניים, יא אבל. מה אתה מתגאה בזה? וואלה, אני יש לי פתיל קצר, חבל לך על הזמן. מה אתה דינמית? מה אתה סתום? מה זה השטויות האלה? הוא שובר את הבית שלו, אנשים שוברים את הבית. אנשים שוברים את הבית. מסכנים האישה, מסכנה, מסכנה האישה, מסכנים הילדים, איזה טראומה. שריטה לכל החיים. מה אתה עושה? תגיד לי, מה אתה עושה? אתה פוגע בעצמך, אתה פוגע בילדים שלך, באישה שלך, בחיים שלך. איך מסתכלים עליך אנשים? אתה חושב שפוחדים לך כי מעריכים אותך, שונאים אותך בתוך הלאה. מסתכלים לך כאדם רע, איכס. מתי ימות ואהבת שמו, הם מתפללים עליך שתלך כבר לא תחזור. הם לא יגידו לך את זה בפה, כי מפחדים לך. אבל תדע לך, האדם האהוב רבותיי זה אותו אחד השולט. הרגוע. האומר את הדברים בצורה קרה ונחרצת. צריך להגיד מה שהוא אומר אותה בצורה קרה ונחרצת. לא צריך לעשות רעש. לא צריך לעשות התלהמות, לא, זה לא הדרך, דרכיה דרכי נועם. כל נתיבותיה שלום, שלווה. שלווה בארמנותינו, מה זה? מה זה להשתולל, מה זה להשתגע? זה דרך של תורה? זה דרך של בן אדם, עזבו דרך של תורה. זה בן אדם? זה בעל חיים. בעלי חיים משתמשים באלימות. למה? הם לא יודעים לדבר. יש להם מאבק, ישר זה מתחיל זפטו. תראו כן גירו אחד בשני נכנסים. תראו דובים נחיים אחד בשני, תראו קרנפים נחיים אחד בשני, תראו סוסים על הנהגה של שבט של הסוסים, דופקים אחד לשני זוגיות, מי מנצח נתן לשני פצצה, השני מוריד את הראש, הולך, הוא לקח לו את הממלכה, הראש הראשון הצליח, הצליח, הכל זה כוח. מה אנחנו, בני אדם או סוסים? לא הבנתי. ככה מנהלים עולם של בני אדם, אז בואו נהיה בעלי חיים וגמרנו, נחלך, נהיה סוסים. שליטה זה כוח. השליטה של יעקב אבינו, השליטה של יהודה. בוא הנה יהודה, מה אתה מודה על המעשה שעשית עם תמר? היא לא מודה, והוא מודה, ותמר מודה. ויעקב אבינו, שאחרי שהוא 22 שנה לא רואה את הבן שלו, והוא כבר נפגש איתו. אתם יודעים על איזה שליטה מדובר? הרי, איך קראו לו האחרון, גלעד שליט?
גלעד שליט, נכון? כמה שנים, 7 שנים לא ראה את ההורים שלו, 7 שנים, זה נראה כמו נצח. וואו, איזה רעש היה בתקשורת, זה בצדק! תשמע, זה 7 שנים! אותה 22 שנה, פי 3 וקצת, בעוד אחד יותר. יעקב אבינו לא רואה את הבן שלו, את יוסף. וזה אהבה שאין לה אח ורע. עם כל הכבוד לכל הורה שאוהב את הבנים שלו, אין פרומיל לבוא להגיד שזה דומה למה שהיה אצל יעקב אבינו. כי יעקב אבינו, הקשר שלו עם יוסף, זה היה קשר של תורה, הוא למד איתו את כל התורה. וזה היה כל מטרתו של יעקב אבינו בעולם, זה היה יוסף. אבותיי, אין דברים כאלה. 22 שנה מחכה לי לרגע הזה. אם יקרה, הוא בכלל חשב שהוא מת. כשהוא נפגש איתו כתוב, ויפול יוסף על צווארי אביו, נושק את אבא שלו ובוכה. ויעקב לא כתוב שהוא נשק אותו. מה אומרים חזל, למה לא נשק אותו באותו רגע? באותו שעה היה קורא קריאת שמע. אלה הדתיים האלה, לא מובנים. 22 שנה חכה לבן שלו, כשהוא מגיע לבן שלו עכשיו. תקרא קריאת שמע אחר כך. יוסף, יעקב רצה להראות לכל העולם, קודם כל לעצמו. אני עכשיו רוצה להראות לבן שלי אהבה. רגע, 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 רגע. מה, למי צריך להראות אהבה הכי גדולה קודם כל? למי מגיע כל אהבה? קודם כל הקדוש ברוך הוא. הוא הביא לי את הבן שלי, הוא לקח אותו ממני והוא יחזיר אותו. השם, אני אוהב אותך! עזוב את הבן שלי עכשיו! אתם יודעים איזה שליטה הזאת? אם תרצה גם לעשות את זה, לא תצליח. ובאותו רגע קורא קריאת שמע בדבקות, מילה במילה, ויוסף בוכה, בוכה, והוא מרגיש אותו, והוא מצליח לסיים קריאת שמע, ואז הוא מתפנה לבן שלו. אתם מבינים על איזה שליטה אני מדבר? זה לא אנושי. אני מסיים בעוד דבר אחד. רוצה להראות לכם מה זה גבורה. חז"ל אומרים שהכוח של אבנר בן נר, שהיה שר צבא של שאול, זה כוח שלא נתפס. יש איזה מדרש שאומר שאבנר בן נר היה אומר ככה, אם היה לעולם בית אחיזה, הייתי מרים את כל העולם עם היד שלי. אבנר בן נר, חז"ל אומרים שהרגליים שלו, זה היה כמו עמודים של שיש. כשדוד נכנס למערה כדי לקחת את צלוחית המים של שאול להראות לו, יכלתי להרוג אותך, ואבנר ישן, אז הרגל של שאול, של אבנר, באמצע שדוד היה שם, ירדה על דוד. ואם הרגל ירדה עליך, אין סיכוי לצאת מפה בחיים. מנופי אבי לא ירימו את זה. תשאר פה. עד שאבנר קם, ואם הוא קם, אתה מת. ואז הוא מתפלל לשם, השם שולח צירעה, דבורה, נותנת לה עקיצה, הוא מרים את הרגל ודוד יוצא. אבנר בן נר חזק מאוד. יואב בן צרויה, שר צבא של דוד. היה שם ביניהם בלגן, מי שלמד קצת יודע שהם נלחמו אחד בשני, יקום הנערים לצחק, הם רבו ביניהם, התחילו להרוג אלו את אלו. עשהאל, אחיו של יואב בן צרויה, שהיה קל כאחד הצפיים, התחיל לרדוף אחרי אבנר בן נר. אבנר אומר לו, ילד, לך, אני ארוג אותך, מה אתה רודף אחרי? אין לך מי לשחק, סע. הוא רוצה לדקור את אבנר. אבנר, גם שר צבא, גם חזק מאוד, הסתובב בשני, הרע שאין לו ברירה, הסתובב בשני, הכניס לו את החרב ישר אל החומש. ישר הרג אותו במקום. יואב, זה אח של עשהאל. עשהאל היה קל כאחד הצבאים אשר על פני השדה, הריצה שלו זה כמו צבי. אבל אבנר רואה שאין ברירה, שהוא רודף, וכל אחד שרודף אחריך להרוג אותך, מותר לך להרוג אותו, אז הכניס לו. יואב בן צרויה הרגיש שהוא צריך עכשיו להיות מבחינת גואל אדם, הוא צריך להרוג את אבנר. אבל להרוג את אבנר זה בלתי אפשרי. מי יכול להרוג את אבנר? אף אחד לא יכול להרוג אותו. אתם יודעים מה הוא עשה? חז"ל אומרים, ויקהו שם על השער, וימות. מה זה על השער? על עסקי שער. אומרת הגמרא, מה זה עסקי שער? שם ביבמה כתוב, ועלתה יבימתו השערה. אתם יודעים, בר מינן, יש שני אחים, אחד יש לו אישה, אבל הוא התחתן איתה ועוד לא הספיק לבלל, להוליד ממנה ילדים. אם הוא מת, אח שלו צריך לקחת את אשתו לייבם אותה. להביא זה, להקים זרע לאחים. אוקיי. ואם הוא לא רוצה אותה, צריך לעשות חליצה. אומר לו אבנר, אומר לו, כן, בעורמה, כן? הוא קורא לו יואב בן צרויה לאבנר, ואומר לו, בואי נא, תגיד לי, מה עושים בחליצה כאשר היבמה צריכה לחלוץ את הנעל של היבם? היבם צריך לייבם אותה, ואם לא, היא חולצת לו את נעלו, וירקה בפניו, ואמרה, ככה יעשה לאיש אשר להקים את בית אחיו. איך היא חולצת לו נעליים, את הנעל, אם היא גידמת, אין לה שני ידיים? אמר לו, עם השיניים. אמר לו, איך? אמר לו, תשב על הכיסא ואני אראה לך. ויואב חיכה לזה. הוא יושב על הכיסא, יואב, אבנר שם את הידיים מאחורה, ואבנר מתכופף, תופס עם השיניים את השרוך, והוא מוציא את החרב, וטלק, משחיל לו והורג אותו. למה הוא הרג אותו? הוא אומר, תשמע, הוא הרג את אח שלו.
אבל היה לו דין רודף, אמר נכון, אבל היה לו להצילו באחד מעבריו, כתוב רודף, לא מיד הורגים, אתה יכול לפגוע לו ברגליים או במשהו, הוא ישר הרג אותו, אז הוא דן אותו כרודף, אוקיי. הוא הרג אותו, רבותיי, בן אדם שמכניסים לו חרב לחומש, יש לו כוח לזוז? לא, נכון? אתם יודעים מה אבנר עשה ליואב באותו רגע? עם יד אחת תפס אותו, קימט אותו, והרים אותו באוויר. חזל אומרים, הוא היה זורק אותו בכוח, זורק אותו בכוח, הוא יכל לקרוע אותו עם היד שלו, להרוג אותו. וכל חכמי ישראל עומדים שם וצועקים לו, אבנר, לא, בבקשה ממך, אל תעשה את זה. היום כבר נכבה נר אחד בישראל, הנר שלך, שלא יכבה עוד נר אחד. אני שואל אתכם שאלה, רבותיי, בן אדם שמישהו עכשיו הרג אותו, כיפט לו את החיים, והוא ביד שלי, אתה שומע מישהו בכלל? אללה, כלק, בואו תהיו במקומי, נראה אתכם. אתם צעקים להיות הגיבורים. אבנר חושב, הוא מסוגל עדיין לחשוב, ובסוף הוא זרק את יואב בעדינות, כדי שלא יקרה לו כלום, ומזה נשברו לו כל השיניים. בן אדם הולך למות. כשדוד המלך מספיד את יואב, בהספד שלו, אתם יודעים מה הוא אומר לו? הוא אומר לו, ידיך לא לנחושתיים הוגשו. הוא אומר לו, תראה, האדם שלך לא היו קשורות. יכלת לקרוע את אבנר. הכמות נבל ימות אבנר! דוד המלך מספיד אותו, הספד נורא מהיום. רבותיי, זה גיבור. אתם יודעים על איזה גבורה מדובר? בן אדם שכבר, זהו, הוא מת. יש לך הזדמנות עכשיו לקמת את אותו אחד שעשה את זה. אני שומע מה שהם אומרים, ואני מבין את זה. עזוב אותו. עזוב אותו, הוא הרג אותך! עזוב אותו. זה נקרא רבותיי גיבור. אם אנחנו מדברים על גבורה, בואו נדבר על הגבורה האמיתית. לא מה שמראים לאנשים ולילדים בגיל קטן בסרטים, עובדים עליהם בעיניים, מראים לך את הגיבור, זה המצ'יסטה, זה שמרביץ, זה שמרסק את כולם. זה הכי מסכן והכי חלש מכולם. זה שמשתמש באלימות ולא יודע לדבר. זה לא חזק. חזק זה יש לו כוח ומשתלט. אני מסיים בסיפור שסיפר לי מור אבי, סיפרתי לכם אותו פעם, אני מאמין. אבא שלי סיפר לי, אומר לי, אני הייתי בפרס, הייתי צעיר, בן 16, הייתי באוטובוס, ישב באוטובוס אחד, היה בתחרות למר עולם. הוא אומר, היה ענק, ענק! הוא אומר, אתה לא יודע איזה ידיים, איזה צוואר, איזה סוס. הוא אומר, תראו מה זה, הימים של פעם. הוא אומר, אני רואה אותו יושב, הוא אומר, הוא תופס שתי כיסאות הבן אדם, ענק! הוא פתח את החנון באוטובוס. שיהיה לו אוויר. כמה זה זקן אחד, ניגש אליו, נתן לו שתי סטירות בתוך האוטובוס. אמר לו, תתבייש לך! מה אתה פותח את החלון? אתה חושב שאתה לבד פה? אבא שלי אומר, אני ראיתי את זה, אמרתי, בטח הוא קם עכשיו. קם את אותו, זורקתו מהחלון. אבא שלי אומר, הוא סגר את החלון, קם, נשק לזקן את היד, ביקש סליחה, וחזר לשבת. אבא שלי אמר לי, שמה הבנתי מי נקרא גבר. אמר לי, שמעת? זה גיבור. אומר לי, הוא בבחינת כוח, הוא אומר לי, אפילו אם היה עושה ככה, זה, הוא הגזים בכוח לתת לזקן הזה. הוא היה מפרק אותו. הוא אומר לי, אתה יודע איזה גודל? הוא נשק, תראו איזה, קודם כל תראו גם כאן, איזה כבוד היה פעם לאנשים בוגרים. תסתכלו, והיום אתה רואה כל אחד, שם ירחם עלינו. ותראו מה זה גיבור אמיתי. מהצד אתה יכול להגיד, איזה פרייר? לא, זה גיבור. הוא יודע מה זה, זה בן אדם מבוגר. הוא צודק, קר לו, אוקיי, לא קרה כלום. תן לו שתי סטירות, אוקיי, ואז. אתם יודעים איזה מבייש זה? בדלת כל האוטובוס. הוא נשק לו את היד, סגר את הדלת וביקש סליחה וחזר לשבת. אמר לי, אבא שלי, שהייתי עוד ילד. אמר לי, שמעת? זה נקרא גיבור. שינה לך את כל התפיסה. איזה הוא גיבור? הכובש הוא תיצור. את היצר שלא לכבוש. לא צריך להתגבר על העולם. יוסף הוא השליט על הארץ, על הארץ, על הארציות שלו. זה הארץ, זה גוף. הוא המשביר לכל עם הארץ. אחד כזה כבר יכול לתת אוכל לכולם. העולם יעזור לנו. יזכה אותנו הקדוש ברוך הוא באמת להיות גיבורים המושלים ביצרם, ללכת בדרך התורה והמצוות, ולנטוש את הדרך הלא נכונה, את הדרך הקלוקלת, את הדרך של האלימות, את הדרך של הכעס, ללכת בדרך נכונה, נזכה בעזרת השם, שלא נבוש ולא נקלם ולא נקשה לעולם ועד, אמן, כן, יהי רצון, אחים יקרים, אני עוד פעם חוזר ומודיע ומבקש ואומר לכולם, לדעת, יש לכל אחד זכות, אני אומר שזה חובה, זה זכות לכל אחד להיות שותף בעזרה במקום הזה. אם זה עזרה של החזקה שוטפת, אם זה עזרה לבניית הבניין שבעזרת השם הולך וקורם עור וגידים. לעולם הבא, כל אחד ישאל את עצמו, כמה לא הייתי חכם?
איך לא הייתי חכם להיות שותף בכזו מניה שהיא רק הולכת ועולה. כל הזמן זה הולך ועולה. כל אחד יש לו זכות להיות שותף. יש מספר טלפון, אני מדבר אלה באינטרנט עכשיו שרואים אותנו גם, ב-03-909-1313, 03-909-1313, טלפון אחד קטן. אתה עושה כסף שאולי לא תרגיש אותו פה בעולם הזה, שם אתה עוד איך תרגיש אותו. סכום שבחשבון אני בטוח שלא תרגיש אותו. שם אתה ועוד איך תרגיש את זה. אבל אל תחכו שאחרים יעשו ללוי נשמתכם. תתחילו לעשות ללוי נשמת עצמכם לפני שהשחרים לא יעשו לכם כלום. כל אחד יעבוד, וזה הזכות שלנו. בורא עולם יהיה איתנו, זכה לגאולה שלמה במהרה בימינו. אמן ואמן.